מועדים לשמחה, חיים יקרים, חגים וזמנים לששון, זמן שמחתנו, חג הסוכות, כל אחד ואחד מאיתנו זוכה להסתופף בצילה דממנותה, כנשון הזוהר, עושים שבת חול המועד, וממנה להושענא רבה, היום החיתום הגדול, ומצפים ומייחלים ומתפללים לבורא יתברך שנזכה כולנו בעזרת השם לגמר חתימה טובה. השם יגזור על כל עם ישראל בכל מקום שהם גזרות טובות, ישועות ונחמות. ומשם האחים יקרים נכנסים לשמחת תורה, ליום שמיני עצרת. וכל אחד ואחת מאיתנו צריכים לדעת שהמעלה של היום הזה גדולה ועצומה. אדם צריך להיות שמח. יהודי צריך להיות שמח, יהודייה צריכה להיות שמחה שזכינו לקבל תורה, ואנחנו שמחים בתורה, ואנחנו יודעים את מעלתה של תורה. אנחנו מבינים שכל מה שמשנה אותנו מן העולם והופך אותנו להיות בני אדם, אנשים חושבים, אנשים מתבוננים, אנשים שיודעים את תכליתם, אנשים שיודעים שלא נבראנו כדי לאכול ולשתות, אכול ושתו חס ושלום כי מחר נמות, אלא באמת מבינים שיש תכלית לעולם הזה. יודעים שאנחנו מתקרבים לאבינו שבשמיים על ידי התורה. ישראל אמר מקרובו של הקדוש ברוך הוא. אז ודאי ביום הזה, אחים יקרים, כל החג הזה מושכים שמחה, שבתי מים בששון, שמחת בית השואבה. ודאי שמגיע שמחת תורה צריך לשמוח בכפלי כפליים. כמו שהגמרא אומרת, מה זה העניין של שמיני עצרת? אבל הקדוש ברוך הוא אומרת הגמרא מסכת סוכה, סוף מסכת סוכה, שכל חג שבועות מקריבים 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. משל, למה הדבר דומה? למלך שעשה סעודה לכל עבדיו. אבל בסוף אמר לאוהב שלו, תמתין לי, שאני רוצה לעשות סעודה אחת איתך לבד. זו אומרת הגמרא. אמר הקדוש ברוך הוא 70 פרים, 7 ימים. כן נגד אומות העולם, אבל יום אחד אני רוצה רק איתכם עם ישראל. וזה יום שמיני עצרת. זה יום שמחת תורה. תראו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. את השם האמרת היום, להיות לך לאלוהים. והשם האמירך היום לא להיות לעם. בניי אתם עשיתם אותי חטיבה אחת בעולם, ואני עשיתי אתכם חטיבה אחת בעולם. אתם אומרים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, ואני אומר, מי קמך ישראל גוי אחד בארץ. כל אחד מאיתנו ידע שצריכים להתחזק, ולשמח בשמחת תורה, ולרקוד עם התורה, ולדעת שמי ששמח בתורה, התורה שמחה בו, ומבקשת מהקדוש ברוך הוא להצלחתו. אז כל אחד יהיה חזק, ובריקודים לדעת שזה סיום העבודה של יום הכיפורים. לרקוד ולשמח, שם זה היראה, פה זה האהבה, השמחה הגדולה. פה הכפרת הבנות הגדולה שמתהפך הכל לזכויות. אז לא יהיה אדם עצל מרקוד בשמחת תורה, אלא יעמוד וישיר וירקוד וקדש עם שמיים. אז ככולנו, שנה טובה, נגמר חתימה טובה, שמחות תחת רגזות. כל השנה הזאת נראה רק טוב, אנו וזרענו וזרע זרענו. כולנו יחד, בעזרת השם נדבר, נזכה, בעזרת השם, שהתורה תעמוד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, לחוס על עמו ישראל, ומחדל לצעותינו, שלח למשיח, תזכנו ורד בימינו, אמן ואמן.